כן. נתחיל. טוב, אני אראה לכם חברים היום איך לבחור שריר פרח. ככה אנחנו קוראים לזה במשפחה. זה אומר שאתם קונים שריר, לפעמים הוא יוצא לכם מסטיק בבישול, ולפעמים הוא יוצא לכם בשר רך להפליא. מה הסוד? בשריר לבחור אותו שיהיה פרח. פרח זה אומר רך להפליא. אני עכשיו אחתוך ותראו. יופי, כשאתה רואה את החלק הזה למשל הוא לא יהיה אכיל. החלק הזה, רק מה שאתם תראו בצורה שיש לו בתוכו כמו פסים כאלה, וזה יהיה אכיל. החלק הזה הוא לא יהיה אכיל. החלק שהוא בשר בלי שום סימון מעליו. בדרך כלל אפשר לראות את זה על השריר עצמו מבחוץ, שהוא עם פסים כאלה מהצדדים שלו. למשל תראו עוד שריר, כן? יש עליו כמו פסים כאלה, זה פחות או יותר האינדיקציה לדעת אם השריר הזה הוא יהיה אכיל. למשל החלק הזה לדעתי הוא לא יהיה אכיל. הוא חלק שהוא מרובב הרבה בשר עם שומן, לא רואים פסים. אבל יותר מבפנים יהיה אפשר לזהות את זה. רואים? זה החלקים האלה, הם אכילים. אלה לא. זה לא. זה הכל.